זה היה לילה של שחרות, הרבה אלכוהול ואלימות. יעקוב אלפדל, בן 29, הסתנן לישראל מסודן. המסע שלו היה ארוך דרך לוב ומצרים, כאן נעצר וישב במעצר 5 חודשים. מאז בשנה האחרונה הוא חי בדרום תל אביב, אין לו כתובת קבועה, הוא נודד מחבר לחבר, עובד עבודות מזדמנות. לפני חודש הוא שתה לדבריו בפעם הראשונה אלכוהול, כמה בקבוקי בירה. אלה התוצאות הקטלניות. בשלוש לפנות בוקר באזור התחנה המרכזית הישנה, תקף אישה שזהותה לא ידועה. הוא התנפל עליה, חוות בה בפלג גופה העליון ובראשה. התקיפה הזאת נפסקה רק כשהגיע אדם אחר לעזרתה של המותקפת. 45 דקות אחר כך תקף יעקוב אישה נוספת, גם זהותה לא ידועה. הוא ניגש אליה, ניסה לשדוד את תיקה, חוות בה, התיק נפל והאלמונית עזבה את המקום. דקה אחרי דקה, כל פעולה מתועדת, כל צעד של החשוד מונצח ומתורגם לראיה. יעקוב לא נרגע. באותו הזמן, בסביבות השעה 5 לפנות בוקר, יצא אסתר גלילי, זכרה לברכה, לקניות. יעקוב ישב על מדרגה. גלילי, הנה כאן דקות לפני שיצא מהמרכול, בדרכה לביתה נמצא בקרבת מקום, עברה ליד יעקוב. לא ברור מדוע, הפילה גלילי פח אשפה לכיוונו של יעקוב. אחר כך היא נראית אוחזת אבן וזורקת אותה לכיוונו. יעקוב כנראה נפגע בראשו. הוא קם, רץ לכיוונה של גלילי, תקף אותה במכות חזקות בידיו, בצווארה ובראשה. גלילי בת 68 לא הצליחה להתגונן. היא צעדה עוד כמה צעדים והתמוטטה. יעקוב חזר לכיוונה, הוא ניסה להרים אותה, לטענת הפרקליטות, כדי לגרור אותה מהמקום. סנגוריו מהסנגוריה הציבורית טוענים שביקש לבצע בהחייאה. צוות מדע שהוזעק למקום הצליח לבצע בגלילי החייאה. חזר להדופק, אך במהלך היום היא מתה בבית החולים. יעקוב נחקר בחשד לרצח, אך כתב האישום שהוגש נגדו בשבוע שעבר ייחס לו בסופו של דבר הריגה, ניסיון שוד ותקיפה גורמת חבלה של ממש.